עוד שכחת להגיד לו, שכחתי להזכיר לך, שמשנה שעברה עוד לא קיבלנו, אמר שמגיע לנו כסף. מה עשית פעם שעברה שקיבלנו? פעם שעברה? מתי? לא עשית את זה, כמה זמן? אתה דיברת את זה לפני. כי לא קיבלנו הרי כלום, אבל... שאמר, אם לא הגיע הודעה על מה שהנושא או משהו, אז זה כבר טוב. אמרת לו מזל טוב לזה? דיברת איתו. אז אני חושב שכן, דיברתי על זה בסדר. כי אני... מה המזל טוב? נולד להם כבר? מזמן, אני כבר התקשרתי אליהם ואמרתי מזל טוב. בפברואר נולד, וחודש אחר החתונה נולד, חודש. לא ידעת שאני נולד?